הפרשה השנייה בחומש ויקרא, פרשת צו. התורה כאן מדברת על המזבח שהיה בבית המקדש, והתורה אומרת, והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה, וביער עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר, וערך עליה העולה, והקטיר עליה חלבי השלמים, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. יש כאן כפילות של הפסוק הזה, של המילים האלה, והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה. בפשט זה על פי הפשט, אבל ניכנס קצת לרובד של הדרש היותר עמוק, מה מסתתר כאן מאחורי הפסוקים. ידוע שגוף האדם נמשל לבית המקדש. כל מה שיש בבית המקדש, יש גם בגוף האדם. למשל, קודש הקודשים שהיה בבית המקדש, הוא בעצם המוח של האדם, מקום המחשבות. זה קודש הקודשים של האדם. אדם שחושב מחשבה אסורה, הרהורים שהם לא בסדר, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, התורה מצווה אותנו. הרגש של הלב והמבט של העיניים יכול לעורר אצלו מחשבות לא טובות. והתורה מצווה את האדם, אל תהיית כמו תייר שטר אחרי העיניים והלב. תשלוט בעצמך. תראה איפה אתה מסתכל, על מה אתה חושב, לאיפה אתה מגיע. כשהתורה אומרת, והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה, מרמזת התורה, שאצל האדם, בליבו של האדם, יהודי, בכל מצב שלא יהיה, גם אם אתה רואה אותו שהוא ירד למקום שאתה מתפלא, איך הוא הגיע לשפל כזה? אל תתייאש ממנו. תדע שבכל מקרה, האש על המזבח תוקד בו לא תכבה. תמיד הניצוץ היהודי, תמיד מסתתר שם בליבו של האדם, והניצוץ היהודי הזה לא יכבה אף פעם. אתה יכול לראות ברגעים של מבחן, גם אדם שהעיד על עצמו שהוא לא מאמין בשום דבר והוא כופר בכל, אבל ברגעים של מבחן, אם זה בזמן מצוקה מסוימת או בשעות של רגש מיוחד או כשנמצא בחיק הטבע ומתפעל מהיופי של הבריאה, לפתע הניצוץ הזה שוב משתלהב, פורץ החוצה, ואתה רואה שבעצם יש כאן אש שבוערת בתוכו, אש יהודית טהורה שבוערת בתוכו. אבל מה התפקיד של כל אחד מאיתנו לעזור ולסייע לכל יהודי? רומזת כאן התורה, והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה. אל תתייאש משום יהודי, תדע שתמיד הניצוץ היהודי בוער בתוכו. תוקד על המזבח לא תכבה, אין סיכוי שזה יכבה. אבל, וביער עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר. הכהן זה מסמל את האדם שהוא מורם מעם, שהוא משמש בבית המקדש. והתפקיד שלו, כאשר הוא נמצא שם בבית המקדש, להוסיף עצים כדי להלהיב את אותה האש שנמצאת על המזבח, כדי שהשלהבת תעלה. כך גם כל אדם שיש לו ידע תורני, והוא נמצא עם אדם שלא למד ולא יודע, צריך לדעת, אתה עכשיו בבחינת הכהן. התפקיד שלך, כמי שאתה יודע יותר, למדת יותר, אל תאמר שלום עלייך נפשי. העיקר טוב לי, יש לי שלום בית, אני נהנה מהילדים, יש לי את החינוך שלי, יש לי את האווירה הטובה בבית, כבוד, יחס, שבת, תפילין, צניעות, כשרות, אני מאושר מהחיים. אל תסתפק רק בעצמך. זכית אתה להתרומם, לקבל ידע, לחיות חיים נכונים ובנויים בצורה טובה, אתה מאושר, תדע גם לאחרים. וביער עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר. תראה איך להוסיף עצים, איך להוסיף ידע גם לשני, יש לו את הניצוץ שלו, אבל תעזור לו להדליק את הניצוץ הזה, שהוא יהפוך להיות שלהבת. בלי עצים, קשה לו לבעור. תלמד אותו, תידע אותו. וערך עליה העולה, והקטיר עליה חלבי השלמים. יש הבדל בין עולה לבין שלמים. כשבבית המקדש היו מקריבים קורבן עולה, למה נקרא שם הקורבן הזה עולה? מכיוון שכולו היה עולה על המזבח, אף אחד לא יאכל ממנו כלום, הכל עולה על המזבח. ושלמים נקראים שלמים כי זה עושה שלום. שלום בין אדם לחברו, בין האדם לבין אלוקיו. היו סוגי קורבנות שהיו מקריבים בבית המקדש, שגם בעל הכבש היה אוכל מהבשר, גם הכהן, גם המזבח, הכל היה. זה נקרא שלמים, שזה מחבר בין כולם. מסמל את הבן אדם לחברו, העולה מסמלת את הבן אדם למקום, בינו לבין האלוקים, והשלמים מסמלים את הבן אדם לחברו. לומר, כאשר אתה מנסה לעזור לאדם, ללמד אותו, תדריך אותו גם במצוות שבינו לבין האלוקים, וגם במצוות שבינו לבין חברו. לא כמו שיש כאלה שאומרים, תלמדו קבלה למשל, ולא צריך לשמור מצוות. זו טעות, איך אפשר ללמד את התורה נגד התורה עצמה? בגלל שרוצים לרצות אנשים שישמחו לבוא לשיעורים וללמוד ויגידו להם אתם פטורים מכל המצוות, רק תבואו לשיעורים, זה ודאי שאסור לעשות דבר כזה. ודאי שגם לא שייך לדרוש מאדם, אם אתה בא לשיעור תשמור את כל התורה. שיבוא, ילמד, לאט לאט יחליט איך הוא מתקדם בקצב שלו, יעלה, יתרומם,
אבל טעות גדולה להעביר מסר, כמו שמעתי שיש כאלה שיעורים, שאם אתה לומד קבלה, אז אתה כבר לא צריך את שאר המצוות. זה ודאי טעות. כאן התורה מלמדת את האדם, כשאתה מדריך, תדריך בשני המסלולים. שאדם יהיה מתוקן עד כמה שידו מגעת, גם בינו לבין בוראו, לבין האלוקים, במצוות שבין האדם לבין המקום, וגם במצוות שבין אדם לחברו. ולכן הוא מסיים שוב ואומר, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. וכך כאשר האדם פועל בצורה כזאת, מעביר את המסר של התורה גם לסובביו, לקרוביו, למכריו, לידידיו, אז הוא גורם שהאש תמיד של עם ישראל, של התורה עצמה, ממשיכה לדורי דורות, וכך לא תכבה לעד ולנצח נצחים, כמו שהובטחנו בתורה, כי לא תשכח מפי זרעו. יש לנו הבטחה בתורה שהתורה הזאת לא תשכח ותועבר מדור לדור, רק התפקיד שלנו לשמש הצינורות שמובילים את הידע הזה, את ההדרכה הזו, איך להיכנס לחיים טובים ומאושרים. כי באמת אדם שלא מודרך על פי התורה, לא רק שהוא מפסיד את העולם הבא, וזה דבר שרואים מתוך הניסיון. אם הוא עושה מה שבא לו, לא לפי הוראות יצרן, הוא רואה כמה הוא מפסיד בעולם הזה. בתחילה נראה שהנה, יש לו הנאות, הוא עושה מה שבא לו, אין לו גבולות, הוא פורץ לכל מקום. אבל בשלב מסוים הוא מגיע למצב שהוא כבר מפסיק ליהנות, הוא כבר מרגיש שאין לו טעם בחיים. הוא לא ממצא את עצמו. לעומת זאת, כאשר הוא הולך לפי הוראות יצרן, התורה בעצם אומרת לאדם, תהנה מהכל, אבל אעשה לך סדר בדברים. את זה כן, עד כאן, פה תעצור, פה תמשיך, כאן תחזור, וכן הלאה. הסדר במדפים שהתורה עושה לאדם בכל המסלול שלו בחיים, זה מה שנותן לו את האושר ואת השמחה ואת הסיפוק ואת ההנאה, לא רק בעולם הבא, אלא גם בעולם הזה.